השעה 10:49. מה שראיתם עד עכשיו הייתה השכמה בזמן אמת פלוס יציאה למדס שבו נעשה שימוש בחיות כתחליף לרכב הקונבנציונלי הנמצא בצה"ל. בתחילה ניסה הכוח המון חייל אחד על גבי סעל להלן סוס אפור לבן, ולאחר מכן ניסה על גבי בנק גיא, אני יודע שאתה מכיר את זה, יונה שאלות בסוף להלן בנק בהמה נורא גדולה. מה שעומד להתבצע עכשיו זה ככה: הכוח המונה חייל אחד יבצע תרגיל הצבעה של אמל"ח חושחש באמצעות סקר, סולם קטיף רגיל, ובסיוע של מחלקת הצבע בפיקודו של מרשל ישראל, וכל זאת בזמן אמת. אין יציאות, אין שחרורים, אין שקומוקו, תוסו לי מהעיניים עכשיו.